ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר. תקשיב, התקשרתי אליך היום כי אני צריכה שתעזור לי ותעשה לי סדר. עם מה? עם העניין הזה של השקיות. אני כבר התחלתי לתפור לעצמי שקים מבד, ועכשיו כנראה שאני לא אצטרך. זה חשוב שתתפרי לך שקים, אבל באמת את צודקת, כי אחרי שהבטיחו לנו ערים וגבעות והפסקת השימוש בשקיות ניילון, כיפופי ידיים פוליטיים עלולים להביא לפגיעה בתוכנית להקטנת השימוש בשקיות ניילון בישראל. כבוד ערר הגיש שר הכלכלה נפתלי בנט נגד הטלת ההיטל על שקיות הניילון, שר להגנת הסביבה אמיר פרץ התפשר על גובה ההיטל, מה שעלול להפוך את ההיטל הזה ללא משמעותי ולגרום להרבה אנשים לחזור מהר מאוד להשתמש בשקיות ניילון. לפי הפשרה, גובה ההיטל הראשוני ירד. אחר כך הוא יופחת תוך כשלוש שנים ויגיע ל-15 אגורות לשקית, סכום שלפי סקרים שהמשרד להגנת הסביבה עשה בעבר, לא ממש יניע את הצרכנים לא להשתמש בשקיות ניילון, ואנחנו יכולים להיות בבעיה קשה. כמו שאת זוכרת, רק בשבוע שעבר, פרץ, אנשי המשרד וראשי רשתות השיווק חגגו חתימה על אמנה שתחייב בעצם את רשתות השיווק לספק לנו את אותם סלים רב פעמיים, אפילו יש להם שם, אם את זוכרת, רב סל. הסלים האלו אמורים לעזור לנו להתרגל לאותו חוק שיטיל עלינו היטל שנשלם על שקיות הניילון. החוק הרי היה אמור להטיל עלינו היטל של משהו כמו 50 עד 60 אגורות עבור כל שקית שניקח מהסופר, מה שאמור היה להניע אותנו פשוט להיפרד בידידות מהשקיות האלה ולעבור אל אותו רב סל. אז מה, עכשיו לא יגבו מאיתנו כסף על שקיות ניילון? אז זהו, יגבו מאיתנו, אבל פחות. כמה פחות? בנט הגיש עירור, אמיר פרץ הגיע לפשרה. הפשרה אומרת שההיטל בשנה הראשונה יהיה משהו כמו בין 40-45 אגורות. בסדר, אבל זה גם איזשהו נכון. סכום, ואנשים בארץ לא אוהבים לשלם. זה עדיין סכום מכובד לכל הדעות, ולפי באמת אותם סקרים מקדימים, הסכום הזה אמור עדיין להשפיע על הצרכנים. אבל שנתיים לאחר מכן, סכום הזה ירד לכ-25 אגורות, ושנה לאחר מכן ל-15 אגורות בערך. אלה סכומים שלפי בדיקות שנעשו בעבר, ישאירו חלק מהצרכנים לשקיות הניילון. זאת אומרת, אנשים שכבר עברו אולי לסלים רב פעמים, יחזרו לשקיות הניילון כי הם יהיו כבר מספיק זולות עבורם. יש כאלה שימשיכו להשתמש בסלים, אבל יש כאלה שלחלוטין עלולים לחזור בשלב הזה לשקיות ניילון. ואז, את יודעת, כל הטרחה והכל הלך לבטלה, שקיות יחזרו לזהם, וחבל מאוד. אני מקווה שעד שזה יקרה, אנשים יתרגלו להשתמש בשקים הרב פעמים, ואם לא, אז אפשר תמיד לעלות בחזרה את ההיטל. את יודעת, בסופו של דבר, כולנו השתמשנו פעם בסלים רב פעמים, וכשהתחילו לחלק לנו שקיות בחינם, עברנו להשתמש בשקיות. כשהמחיר של השקיות יהיה כל כך נמוך, הרבה אנשים עלולים להגיד, אוקיי, נו, בשביל זה, אז אני אשלם עוד שקל שניים, ואני אחזור לשקיות. הנושא הסביבתי מעניין רבים, אבל לא את כולם. ויש אנשים רבים שיעדיפו את ההוצאה הנוספת הזאת, ומי שיסבול מזה זה כמובן אנחנו. לא נותר לנו אלא לחכות ולראות מה יהיה שם. בנט מסר שהוא עשה את השינויים האלה רק כדי לדאוג לצרכנים. אמיר פרץ אמר שעכשיו כל הממשלה מאוחדת מאחורי החוק, ושזה מה שימגר את השקיות. אז נחכה ונראה. כן. בנושא אחר, ניטור שביצע המשרד להגנת הסביבה בתחנת רכבת השלום בתל אביב, שהיא אחת מתחנות הרכבת העמוסות ביותר בישראל, אלא שיש בה זיהום אוויר חריג. הזיהום הזה נובע גם מהשן של הקטרים, וגם מכלי הרכב שחולפים סמוך לתחנה, צמוד אליה, בנתיבי איילון. משהו במבנה של התחנה הזאת, שנמצאת בעומק תעלת איילון, יחד עם הגג, גורם לזיהום להצטבר בתוך התחנה, והנוסעים רבים שמגיעים לתחנה פשוט נושמים אותו. המשרד להגנת הסביבה טוען שברכבת לא פועלים בקצב הראוי למצוא פתרונות קבע לבעיה הזאת. אפשר לשים מעברים, אפשר לשים להשתמש בטכנולוגיות אחרות שיפזרו את זיהום האוויר הזה וימנעו ממנו להצטבר בתחנה. טענתם, ברכבת לא פועלים למצוא פתרונות קבע, והם מאוד מוטרדים בעיקר מהתקופה של החורף, כי זה הזמן שהזיהום מצטבר בו הכי הרבה. הרכבת טוענים שהם כבר תקצבו את זה, מחפשים פתרונות ושאפשר להיות רגועים כי הם בדרך הנכונה לפתרון. בינתיים כל מה שנשאר לנו זה להגיד לאנשים, שימו לב, אולי כדאי לרדת לרציף כמה דקות לפני שהרכבת מגיעה ולא לחכות בה הרבה זמן. אוקיי, בסדר, אבל אם הם אומרים שאפשר להיות רגועים, אז אני רגועה. אולי אלך לישון בתחנת רכבת. קדימה. אמיר בן דוד, שיהיה לך המשך יום מצוין ותנשום נקי. גם לך, תודה רבה. יאללה, ביי.